אתה ודאי שואל מה דעתי על השאלת איברים. אני חושב שזה דבר מאוד חשוב, זאת מצווה, לא יודע אם יש למעלה ממנה, זה ממש הצלת חיים. וכשזה נעשה בדרך נכונה, עם פיקוח נכון ועם השגחה מתאימה, זה דבר חשוב. נכון שזה כרוך לצערנו בצער של מישהו שתורם, שנפטר, וזה לא נעים להתעסק עם דבר שכרוך לצערנו במוות, אבל הדרך להציל חיים היא חשובה מאוד, ומי מאיתנו לא יודע מה הערכם של חיים בקדושה, בתורה, במצוות. ואתם מדבקים באדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. איך הרב מפרש את הגמרא ביומא פה אמר א', אם המוות זה הולך לפי נשימה, או המוות הולך לפי הדפיקות לב? הרמות הרפית לישראל כבר פסקה, שזה קשור לנשימה, וזה קשור למוות של גזע המוח. יש דעות חולקות, אבל הרמות הראשית, שהיא מייצגת את כלל הדעות, שקלה את כל האפשרויות, דנה, בדקה, והחליטה, והחלטה שלה מחייבת אותנו כרבנים. אנחנו לא קופים אנשים לפעול לפי הפסק שלנו, לפי פסק אחר, אבל הם צריכים לדעת. הרבנות הראשית לישראל חושבת שמוות של גזע המוח הוא מספק מבחינה הלכתית, רק חשוב להדגיש שהבדיקות צריכות להיות על ידי אדם שנאמן, מוסמך עלינו, וזו אישיות רבנית שנוכחת בעת קביעת המוות. אבל הקביעה אם אדם חי או מת היא לא קשורה דווקא ללב, כי כל אחד מאיתנו מכיר מקרים שיש דום לב, אחר כך אדם אחרי עיסוי או פעולה אחרת, הלב שלו ממשיך לפעום. יש גם מציאות אחרת שאדם יכול פשוט למות, והלב שלו גם כן ממשיך לפעום. זה לא הסימן המוחלט, זה סימן חשוב. יש רבנים שפוסקים אכן שזה קשור למוות לבבי, אבל כמו שאמרתי, רוב הפוסקים בעם ישראל, ובכלל הרמות הפית לישראל, פסקה שמוות גזע המוח הוא הקובע ולא מוות של הלב. מור אבי, הראשון לציון, הרב אליהו, בשבטו כרב ראשי לישראל יחד עם הרב שפירא, ועם צוות רבנים ורופאים, ישבו והחליטו שהקביעה ההלכתית הקובעת מבחינת הרמות הפית לישראל היא מוות של גזע המוח. והם גם בנושא הזה ניסו להגיע להסכמה עם משרד הבריאות. לצערנו לא היה שיתוף פעולה עם משרד הבריאות. אני מקווה שהיום יהיה שיתוף פעולה ולקדם את הנושא הזה, מכיוון שזה חשוב. כאן מצילים חיים.